כמה טיפים על בשר. המבורגר, בכדי שהמבורגר יתבשל במרכזו כמו בצדדיו, מומלץ ליצור במרכזו מעין חור על ידי לחיצה עם האצבע. החור ייעלם בסוף הטיגון. מומלץ להוסיף כוס מים קרים לכל קילוגרם של תערובת בשר. יש להוסיפם מספר דקות לפני הנחת ההמבורגרים על הגריל. לא מומלץ להמליח את הבשר בתחילת הבישול, כיוון שהמלח מוציא לבשר את המיץ ומעכב את השחמתו. יש להמליח במחצית הבישול, לטעום בתום הבישול ולהוסיף במידת הצורך. יש להקפיא קודם לחצי שעה עד שעה. באשר לסטייקים, יש לבקש מהקצב לחתוך את הסטייקים לאורך הסיבים ולא לרוחבם, מה שיפחית את התפרקותו ואת הטיגון או על הגריל.